יחד איתנו, סדרה של מפגשים, סדרה של שיחות, המפגש השביעי שלנו יחד עם שר, שלום לך שר הלימור. שלום וברכה. סדרה של מפגשים כאן בקונטנטו נאו, יחד עם הכלים והתובנות והסיפור האישי שלך, שלימים הפך לשיטת טיפול, שיטת מטפלת באחרים, ואמרת אחרי האבחון ואחרי שהבן הבכור שלך מאובחן, ונאמרות המילים המפורשות על הרצף האוטיסטי, ואת מנהלת את שיחת ההיכרות הראשונה שלך עם כוח עליון, שאת מחפשת את התמיכה, את נקודת המשען בו, נוסעת הביתה, לפגוש את בנך בחורך. ספרי על הנסיעה, מה את זוכרת ממנה? אני זוכרת שקשה להגיע הביתה. קשה מאיזו בחינה? הדרך לא, בתחושה הדרך לא נגמרת. בנוסף הייתי צריכה, דניאל היה אצל סבתא שלו כי הייתה צריכה לשמור עליו עד שאני אסיים את הפגישה. את פגישת סיכום, והגעתי. והדבר הראשון שעשיתי זה שחיבקתי את דניאל חזק, חזק, חזק. ואמרתי לו ששום דבר לא יפריד בינינו. ספרי על החיבוק הזה. חיבוק קשה. חיבוק שבתודעה אני יודעת שהוא לוקה באוטיזם, שאני עדיין לא יודעת במה מדובר. ומצד אחר אתה הבן שלי, ואתה הדבר הכי יקר לי, ואני לא אוותר עליך, ואני אעשה הכל שיהיה לך רק טוב. אז זה חיבוק עם הרבה רגשות מעורבים. אבל החזק ביותר היה, הרגש החזק ביותר שחשתי, זה שלעולם אנחנו לא ניפרד. גם אם הנוירולוג הציע לי את ההצעות הכי מפתות והכי מקצועיות, וגם אם לא ייווצר מצב שאני לא אמצא מענה, אני יוצאת איתך למסע. וואו. כן. ואת מרגישה שהוא ככה בתוך המעטפת שלך? הוא מחבק אותי וצוחק. כי הוא היה במנותק. הוא לא באמת ירגיש את החיבוק שלי. הוא ירגיש בפנוכו. אבל הוא, יכול להיות שהחיבוק היה גם מהחוסר אונים שלו. אני לא יודעת. גם מה, בכל זאת, הם ילדים עם, עם רגישויות, אבל אז אני לא יודעת איזה אבל הוא צוחק. הוא צוחק. הוא בעין. אני בוכה והוא צוחק. אני מחבקת אותו חזק, ואני לא מפסיקה לבכות. סבתא שלו שואלת אותי, נו מה? אז אמרתי לה שאני אלך הביתה, ופעם אחרת אנחנו נדבר. שוב, כי בתחושה שהמהירה שעברה בתוכי, יש איזשהו רגשות אשם. כן. מה אני אספר? שהבן שלי, הבן שלי לוקה באוטיזם, אולי אני אשמה לזה, בדרך כזאת ואחרת. לא יודעת, תחושה מהירה. אז כשהיא שאלה, היא רצתה לבשר לי, כשהיא שמרה עליו, אז הוא היה בלול, אני יודעת איפה היא, היא פשוט תהיה. ואז כנראה שהוא עשה מעשה שלא יעשה. הוא אכל את הצועה שלו. והיא, כשאני הגעתי, אז ראיתי שהיא מנקה את זה והיא קצת בוכה, ולא אומרת לי, כי היא גם ראתה את פניי הנפולות, אז היא לא רצתה להוסיף לי. לימים היא שיתפה אותי, שזה היה, זאת הייתה הסיטואציה. אחרי שכבר התוודענו כולנו שהמצב של דניאל לא פשוט, לא פשוט בכלל. מה היה הדמות הראשונה שסיפרת לה? אישי. איך הייתה השיחה הזאת? באותו יום? בערב, כן. ספרי עליה. דניאל הלך לישון. וישבנו בסלון, ואני פרסתי בבכי.
ושיתפתי אותו. מה אמרת? הקראתי לו את ההבחנה. תנו לי את הסיכום. והוא צחק. והוא אמר שמחר בבוקר הוא יקום רגיל. מי זה הוא? אישי. יקום רגיל. כן. אישי אמר, מה זה אוטיזם? לא ידעתי להסביר לו, כי אני בעצמי לא ידעתי. זה לא, אני לא חושבת שאז היה גוגל ולהיכנס, לא ידעתי אם זה היה כזה זמין. ואז הוא אמר ש... תפסיקי, נו באמת, מה יש לך? מה את כזאת היסטרית? את תמיד היסטרית. התקלתי עליו. כאילו, הרגשתי חוסר אמפתיה. אבל לא, לא, לא באמת בכוונה תחילה, כי אני חושבת שגם עבורו זה היה איזה... איזה פצצה שהנחיתו אותה. אז הוא אמר שמחר הוא יקום בסדר ויהיה בסדר. ומשם הוא גם התנהל והתנהל כך, כי שוב, היה לו מאוד מאוד קשה להתמודד עם דניאל. אני חושבת שרק באמת הקשר שנרקם ביניהם הוא קשר ש... שהתקיים רק אחרי גיל 12. עד אז זה היה קשר ש... כן, הבן שלי. לימים ישבנו ככה לשוחח על, על הקשר שלו עם דניאל, והוא אמר שהוא היה עושה את זה בסדר, הוא היה בוכה או, או מתאבל בדרכים שלו, בסתר. כי הוא לא רצה לפגוע ב... זאת אומרת, הוא לא רצה להקשות עליי ולהראות לי כמה מר גורלו. הוא חשב שגם ככה אני... לא פשוט לי. ובאותם ימים, בימים הראשונים, איך את פרקת את, את תחושת הכאב שלך? ביני לבין עצמי. איך? בבכי. הלכתי, אני זוכרת שתקופה של חודש הלכתי בבית. אני אתן איזשהו תיאור אסוציאטיבי כזה קצת מוזר. כמו ג'וק שסריססו עליו K900, אבל מרססים לאט לאט. לא, זאת אומרת, כאילו, מפרפר כזה, כאילו, הוא מרגיש שהוא נושם ואין לו נשימה. תחושה של חוסר אונים, חוסר אונים מוחלט. עברתי מחדר לחדר, וצרחתי ובכיתי, ביקשתי עזרה. לא יודעת, שוב, ביקשתי משהו, עזרה רוחנית. שחשתי שאני קצת מאבדת את עצמי. כאילו, כי זה היה לבד. וגם כשדניאל היה מגיע הבית הזה, הייתי מפחיתה את, את הבחיות שלי. כי לא רציתי שהוא יתקשה. אבל לא ישנתי, לא אכלתי, לא תפקדתי. לא יכולתי לתפקד. כאילו, חוסר אונים. זאת אנלוגיה קשה, אנלוגיית המקק והקי 900. כן. הרגשתי שאני, שאני פשוט, לא יודעת אם נגיד, בין חיים למוות. כאילו, לחיות או לא. לא חשבתי את זה. הרגשתי, חשתי בתחושה של החוסר אונים. כי שוב, הייתי לבד, ללא הדרכה. לא חשבתי גם שאחרי מספר ימים ייתנו לי הדרכה, אבל הייתי לבד, לבד, פשוט לבד. תובנה שלך להורים שמרגישים בסיטואציה הזאת. בשורת איוב בחיים, על הילד, על עצמם, תחושה של K900 שנוחת להם על החיים. של לנשום, לעצור לנשום, גם זאת מועקה, כי אתה מרגיש שאתה שואף עדי רעל, קשה לרוץ, אתה מפרפר בתוך רצפת החיים, ואת היית שם. התובנה שלך לאנשים ברגע הזה, מאיפה לשתף, יבוא? לשתף, לא, לא להימנע. לשתף את מי? לשתף
אני לא חושבת שכל אחד, אבל את המשפחה המורחבת, לשתף את הבעל. אבל הבושה, ואולי זה בעצם אני האמא אשמה, והאחריות ההורית, והאידיאל שכולנו גדלנו עליו, שהמשפחה צריכה להיות עטופה בקרפ ציפוני. אני מבינה, אבל זה מאוד אינדיבידואל. אני חושבת שיש נפשות שכאשר הם מתמודדים עם זה לבד, הם יכולים מיד ללקוט באיזשהו דיכאון, לפעמים דיכאון שהוא בלתי הפיך. להפך, לשתף. יש, כן. יש נפשות שכדאי... כדאי שהם ישתפו, כדי שאחד ייתן לשני כוח או אינפורמציה, או אני חושבת שזה עוזר. כמו שהיום אנחנו משתפים את הגוגל, מה שאנחנו לא יודעים, זה מרגיע אותנו בדרך כזאת ואחרת. אנשים שרואים אותך, מתרגשים, רוצים, היי, אותך אנחנו רוצים לשתף. בקליניקה אנחנו רוצים לבוא... לייעוץ איתך, לטיפול, לליווי, לשמוע מהשיטה הייחודית שלה שבאמצעותה את עוזרת לאנשים, פשוט להיכנס לאינטרנט, www, אתר האינטרנט, שרה, לימור, להיכנס לדף יצירת הקשר, ללשונית, ולשתף, להיכנס וליצור איתך קשר. בהחלט, בשמחה. תודה רבה. תודה רבה לך על המפגש השמיני הזה. תודה, תודה.